ט"ז באדר תשפ"ה, פרק 16, על הרב ברוך שפירא זיע. המצבה של הרב היא פילת אב גדולה של אבן ירושלמית על הארץ ללא קומות, שבנה הבן רק אבן שטוחה על הארץ כדי שלא יהרסו הפורעים. אשת הרב שרה היה זיכרון פנומנלי. היא יכולה להגיד לבן אדם, לפני 6 חודשים בתאריך פלוני, בשעה 2 אכלת אצלי. אתה מזכירה מאורעות שאירעו במשך 70 שנה. עכשיו ייעוץ מהרב. כשהרב מקבל אדם לייעוץ, אדם שאל שאלה והרב החל לדבר בדברי תורה. יש מה שאלתי שאלה, הבנה, אני חושב. ובעצם דברי תורה של הרב היו מה שצריך היה לשמוע אותו יושב ממולו. הרב התנגד ליציאה לחול. פעם אחת שאל אדם אחד אם לנסוע לחול. הרב התנגד בתוקף. אך הבן של אותו אדם התרגש לנסוע בכל זאת. הרב הלך לעבוד מרדכי אליהו זצ"ל, הרב אמר לו לנסוע בתור שליח ולהביא יהודים ארצה. כך הרב באמת עשה. בשבוע ארצה אמר הרב ברוך שנזק בלתי הפיך. אף נפל בדעתו, הרב ברוך הבטיח לו שהוא, הרב ברוך, יתקן את זאת. הרב אמר, כל מי שעבר אסף ביתי, אני אדאג להכניסו לגן עדן. אמר, מי שהגיע אליו לרוב, כמה אנשים שהגיעו אליו, וגם אנשים שהגיע אליו בטרמפ, אמר, אני הבאתי אותך לכאן. אף קיבל אנשים להתייעצות בכל שעה, כל שעות היממה. הרב לא קבע פגישות מראש. דבר הקדוש ברוך הוא קובע את הזמנים. מי שביקש לקבוע פגישה ביומן, אמר הרב בסגנון זה, הזמן הוא לא שלי, הזמן של הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא רוצה תבוא, אם הקדוש ברוך הוא לא ירצה, לא תוכל לפגוש אותי. נזכה גאולה שלמה, נראה את הצדיקים מתחילת המתים.